שלום, קוראים לי בועז, אני ראש ההתמחות באסטרטגיה ויזמות עסקית בקריה האקדמית אונו, מנהל עסקים MBA. במסגרת ההתמחות יש קורס מבוא לאסטרטגיה. אני רוצה להתחיל דווקא מנושא מאוד מאוד פשוט, אבל מאוד חשוב. למה בכלל יש ארגונים? ארגונים קיימים כדי להשיג איזושהי מטרה מסוימת. לרוב מתחברים להם אנשים יחדיו כדי להשיג את המטרה המשותפת, כי לבד אי אפשר לעשות את זה. עכשיו, כדי להשיג את המטרה הזאת, צריך לחלק את התפקידים. יש מישהו שאחראי על השיווק, מישהו שאחראי על הפיתוח, על התפעול, על הייצור, יש כל מיני תפקידים. אבל כדי שזה יעבוד, צריך לחבר את זה ביחד. וכדי שזה הדבר הזה יעבוד ביחד, צריך איזושהי תוכנית משותפת, איזו ראייה אינטגרטיבית, מערכתית. איך עושים את זה? יש ויכוח בעולם האסטרטגי בין שתי גישות. גישה אחת אומרת שמאוד חשוב לתכנן. כי בלי תכנון, אין תוצאות. גישה אחרת אומרת, בעולם כל כך מורכב, כל כך דינמי, אלו זה די ברור שמה שתכננו היום, כנראה יהיה לא רלוונטי מחר, כי הכל בתנועה, הכל זז. אז מה עושים? אז האם הסיפור הוא תוכנית ברורה ומדויקת, או בואו נזרום. כמובן שהאמת, או מה שנכון לעשות, נמצא איפשהו באמצע. יש הרבה מאוד דוגמאות, שה-Plan Strategy עובד מצוין, ויש גם דוגמאות שה-Emergent Strategy, יש הזדמנויות, תיקח אותן. מינצברג מדבר על Realized Strategy, זאת אומרת, איזושהי אסטרטגיה בפועל, שהיא לרוב קומבינציה, שילוב, איזשהו מרקם בין מה שהארגון תכנן ועשה, ובין הזדמנויות שהארגון פגש בדרך ולקח. איזשהו חיבור בין השניים. מאיפה באות ההזדמנויות ומה החשיבות של התוכנית? צ'רצ'יל אמר, Plan is nothing, planning is everything. אני מאמין שהחשיבות של התהליך, של החשיבה, של התכנון, הלו מה זה תוכנית אסטרטגית? תוכנית אסטרטגית היא תוצאה של המטרות שהגדרנו אל מול איזושהי מציאות קיימת. אנחנו כל הזמן בוחנים את מה שעשינו אתמול ואת מה שאנחנו רוצים לעשות מחר אל מול איזושהי דינמיות שקיימת במציאות. תמיד יש פער. המתח הזה בין מה שאנחנו רוצים לבין מה שאפשר, בין מה שאנחנו מעריכים שעושה המתחרה שלנו לבין מה שאולי נכון שאנחנו נעשה כדי שנשיג את היתרון התחרותי, מייצר שאלות אסטרטגיות. השאלות האסטרטגיות האלה מחייבות את הארגון לקבל החלטה. ברגע שמתקבלת החלטה והחלטות בסופו של דבר, הן מרכיבות את האסטרטגיה, כי אסטרטגיה זה תוכנית הפעולה של הארגון להשיג את המטרות שלו. ויש כל מיני סוגים של אסטרטגיות. אבל אנחנו צריכים לבוא עם תכנון ועם תוכנית. זה נכון שצריך גם מזל. יודעים, ג'ורג' ברנרד שו אמר שקשה לצפות במיוחד את העתיד. והיה עוד משפט מאוד חכם שאמר פילוסוף רומאי דווקא, ממש בתחילת הספירה הנוצרית, הוא אמר שמזל זה כאשר הכנה מוקדמת פוגשת הזדמנות. אז אם נתכונן כמו שצריך ותהיה הזדמנות, יכול להיות שלנו מספיק מזל שנדע לקחת אותה נכון. אם נסתכל על דוגמאות מהעבר, אנחנו נוכל לראות שיש דוגמאות מצוינות לתוכניות שמומשו ולהזדמנויות מדהימות שנלקחו. למשל, אחת הדוגמאות המעניינות זה מה עשתה מייקרוסופט אל מול נטסקייפ באמצע שנות ה-90. בוקר אחד מתעוררת הענקית הזאת, מייקרוסופט, ומגלה שהבשילו כמה טכנולוגיות שיושבות על הפלטפורמה של האינטרנט ובעצם מאפשרות לאנשים להיות עם מחשב אחד ולגלוש על תוכנת האופיס למשל במחשב אחר. מה זה הולך לעשות לביזנס שלי? אולי הוא ייעלם? החבר'ה ישבו ותקסו עצה. הם גילו נתון מאוד פשוט. ב-95% מהמחשבים בעולם יש תוכנת חלונות. אז בואו נהיה נחמדים. נשים את הבראוזר, נמציא בראוזר, נקרא לו אקספלורר, ניתן אותו גם בחינם. אבל זה בראוזר קצת טמבל. יש דברים שהוא לא יודע לעשות. הוא לא יודע לגלוש על מחשבים אחרים ולהשתמש בתוכנת אופיס. הנושא הזה הלך לבית משפט. היה בלגן גדול. אני חושב שאפילו, אם אני זוכר נכון, גם אילצו את מייקרוסופט לפצל את עצמה מעצמה. אבל התוכנית עבדה כמו שעון. נטסקייפ חוסלה. יש אבל גם דוגמאות מעניינות אחרות שלא הייתה שום תוכנית
אבל כשבאה הזדמנות והיא נלקחה, זה עבד מצוין. למשל, לא יודע כמה מכם יודעים, אבל סטארבקס מוכרת גם מוזיקה. זה לא תוצאה של איזושהי תוכנית וחשיבה מאוד עמוקה. זה נולד מזה שהמנהל של הסניף של סטארבקס בסיאטל, הוא חובב מוזיקה, והוא היה מגיע לסניף עם כל מיני מיקסים שהוא היה עושה בבית. הוא שם לב לתופעה מאוד מעניינת. המון אנשים באו ושאלו אותו, תגיד, מאיפה הדיסקים האלה? מאיפה המוזיקה הזאת? אחרי שהוא ראה שזו תופעה שחוזרת על עצמו, הרים טלפון לבעלים ואמר לו, תשמע, היי, אולי נעשה מזה ביזנס. And the rest is history. או שאנשי המחירות של הונדה הגיעו בשנות ה-50 לקניינים של סירס בלוס אנג'לס. הם באו עם האופנועים 300cc הגדולים שהם בנו במיוחד בשביל ארצות הברית. לפגישות הם הגיעו עם טוסטוסים. הקניינים של סירס ראו את הטוסטוסים, אמרו רגע רק שנייה, שימו רגע בצד את האופנועים, אנחנו דווקא יותר מתעניינים בטוסטוסים. אז אנשי המחירות אמרו להם, תשמעו, הטוסטוסים זה בשביל יפנים קטנים. אנחנו הבאנו אופנועים גדולים לכם, האמריקאים. זה לא כך שכנע את הקניינים, הם דווקא התעניינו בטוסטוסים. אז עכשיו היה צריך להתקשר להדקווטר ביפן ולהסביר שכל התוכנית הגדולה עם האופנועי 300cc אולי לא רלוונטית. מאיפה באות ההזדמנויות האלה? יש כמה מקורות שמהם ההזדמנויות יכולות לבוא. חוכמה של ארגון היא למרות התוכניות שיש לו לדעת לנצל את ההזדמנות. זה יכול לבוא טופ דאון, כמו למשל אותו אירוע שהיה בשנות ה-80 באינטל, שהם הבינו שהביזנס של הזיכרונות הולך ונעלם, כי כל הנמרים מהמזרח עושים את זה גם יותר מהר, גם יותר בזול ולא פחות טוב. אז מספר אנדי גרוב שהיה סמנכ"ל באינטל, שהוא ישב בערב עם המנכ"ל ומסתכלו על התוצאות, זה היה די מדכא. ואז הוא שאל אותו את השאלה הבאה, בוא נניח שמחליפים אותנו, ותבוא הנהלה חדשה. מה היא תעשה? אומר לו המנכ״ל, מה זאת אומרת מה תעשה? זה ברור מה היא תעשה. היא מיד תצא מעסקי הזיכרונות ותיכנס לביזנס אחר. אז אומר לו אנדי גרוב, רגע, תגיד, למה שנחכה שיחליפו אותנו? כי אם אנחנו לא נעשה את המהלך הזה, יחליפו אותנו. בוא אנחנו נעשה את זה. זה בדיוק מה שהיה. זה לא היה בתוכניות של אינטל להיכנס לתחום של המעבדים. אבל ברגע שהם הבינו שמה שעבד עד אתמול, והאסטרטגיה הזאת לא עובדת יותר, צריך לעשות שינוי, זה קרה מהר מאוד. אז מה זה אסטרטגיה? אסטרטגיה יש לה כל מיני הגדרות ואפשר להסתכל עליה מהרבה מאוד זוויות, ואין לי את הזמן לשים פה את כל מרחב העירייה, בשביל זה צריך לבוא לקורס וללמוד אותו, אבל אני בקליפת אגוז רוצה לתת את הרושם. אסטרטגיה בעצם מורכבת משלושה אלמנטים. אלמנט אחד זה ה-objectives. מה אנחנו רוצים להשיג? זה יכול להיות ברמה מאוד גבוהה של חזון, של מטרות, וזה בסופו של דבר מתורגם ליעדים בביזנס יוניטס, אבל זה מדיד, זה תחום בזמן, וזה צריך להיות מאוד ברור. האלמנט השני זה הסקופ, הדומיין. מי הלקוח שלנו? איפה אנחנו מוכרים? באיזה אזור גיאוגרפי? מה אנחנו מוכרים? כל השאלות האלה זה בעצם המרחב פעולה שבו הפירמה מחליטה לפעול. אגב, בלא מעט ארגונים שפגשתי, לא יודעים לקבל את ההחלטה מה לא לעשות. וזו החלטה לא פחות חשובה ממה כן לעשות. אז הסקופ זה מה אנחנו עושים, אבל גם מה אנחנו לא עושים. והמימד השלישי זה המימד של האדוונטג'. איך אנחנו הולכים לעשות את מה שאולי גם אחרים עושים, אבל יותר טוב. זאת אומרת, כשאנחנו שואלים מי הלקוח, ואנחנו מזהים אותו, ואנחנו מבינים לעומק את הצרכים שלו, אנחנו צריכים להתמודד עם השאלה איך ללקוח הזה אנחנו עונים לצרכים שלו בצורה הנכונה ביותר. יש כאלה שעושים את זה דרך זה שהם עושים את אותם מוצרים שעושים האחרים, אבל הם כל כך יעילים, שלהם זה עולה הרבה פחות, כמו למשל וולמרט או איקאה, ויש את אלה שמסוגלים לייצר ערך מאוד משמעותי ללקוח, והוא מוכן לשלם על זה יותר כסף, כמו למשל אפל או סוני שכבר עושה את זה שנים. האסטרטגיה הזאת היא בעצם מרכיבה את המודל העסקי של הפירמה, היא מתייחסת לערך שאנחנו נותנים ללקוח,
לתהליכים שאנחנו צריכים לנהל בתוך הארגון, למשאבים שאנחנו צריכים לרכוש ולנכס לעצמנו, וכמובן בסופו של דבר מה הפרופיט פורמולה, זאת אומרת איך אנחנו הולכים להרוויח מהעניין הזה, וכל הדברים האלה ביחד זה מרקם מאוד מורכב של אסטרטגיה תחרותית, גנרית, פונקציונלית, צמיחה, תאגיד, אסטרטגיה גלובלית, כל הדברים האלה ביחד מרכיבים את התוכנית האסטרטגית של הארגון, שהתפקיד שלה הוא לסייע לו להשיג את המטרות שלו. אז נתראה באונו.